הנה, קחו, זה טעים, קחו, קחו קצת. אתה יודע למה מתוק עושה לי חשק? למה? לעוד מתוק. וואי, וואי. רגע, רגע, אתה יודע למה הצחוק עושה לי חשק? מה? לעוד מתוק. אברום, יש גלידה? ואם אין, אז הוא יקנה לך באיזה טעם שאתה רוצה. שושנה. את רוצה שאני אקרא לרופא? כי אני מרגיש שמשהו פה לא בסדר. קופיקו מחפש משפחה חדשה, אנחנו צריכים להחזיק אותו פה שהוא לא יתחרט, ואתה? על הזרים נתנו לו ללכת? סוף סוף החליטו להעמיד לו גבול. ואיך את מתכוונת לחפש לו משפחה חדשה? אני הולכת לשלוח מייל לכל מי שאני מכירה, ואני אכתוב שם מי מעוניין לאמץ קוף מקסים ושתי עיזים מתוקות. תגידי, שושנה, את לא רוצה שנחשוב קצת לפני שאת שולחת מיילים? אתה מפספס פה הכל, לא אברום? אתה לא מבין שזאת הזדמנות חד פעמית להיפטר מהקוף הזה? לך תכין לו מנת גלידה ענקית לפני שהוא מאיים שהוא חוזר ללזרים, לא כבר? אוקיי, אוקיי. אוי, אני כזאת מדהימה. מבריקה. טוב, עכשיו נשאר רק לשלוח את זה, לא לשלוח ללזרים בטעות, ו... זהו, מקלחת, כי אי אפשר לסבול את ריח של העיזים המגעילות האלה. תגיד, קופיקו, אתה לא מתחרט? זאת אומרת, אתה לא מתגעגע הביתה? אברום, ברור שאני מתגעגע. מה, אין לי לב? אבל תקשיב טוב, אני קוף עם עקרונות. אני הבטחתי לעזרה ועזית שאני אביא אותה לבית חדש, ותדע לך שהן איזות מאוד מאוד רגישות שחבל על הזמן. אז להכין לך מנה גדולה של גלידה? אברום, אני חולה עליך, אתה נשמה גדולה. רק אני עושה איזה משהו קטן, ואז בסדר? בסדר, עם פטפוטים. יד. משפחת לזר, משפחת לזר, משפחת לזר, שמעוני, בנימינוב, משפחת לזר. עכשיו גלידה. וניל, שוקו ובננה, ואת תשכח סירופ שוקולד למעלה עם פצפוצים, כמו שאני אוהב.